השר אלקין, אני חייב להגיד לך, לא תמיד אתה מפתיע אותי. אני מכיר את הדעות שלך, לא מסכים עם כולם, עם חלקן אולי כן, אבל אני פותח את העיתון השבוע ואני רואה השר אלקין ממליץ על הפרדת שכונות פלסטיניות מירושלים והוצאתם, ואני אומר בוקר טוב מירושלים, בוקר טוב אליהו. השר אלקין, אני רוצה להגיד לך, מפלגת העבודה לפני מספר חודשים, לא רבים, בתוכנית שהיושב ראש הרצוג ואני קידמנו בוועידת המפלגה, אישרנו את התוכנית הזאת. אנחנו יכולים לקרוא לה עכשיו תוכנית אלקין במקום תוכנית הרצוג או התוכנית שלי, ואני שמח שאתם מגיעים למסקנות נכונות וחשובות, גם אם זה תמיד דקה מאוחר יותר. אין בעיה, גם אם זה תמיד קצת מאוחר מדי, גם אם זה דקה אחרי, גם אם אנחנו מקדימים אתכם, אני מברך על זה. תתארס לתת מחמאות, יכול להיות שאני תכף מאחזר אותך. יכול להיות, אני אומר לך מה קראתי, יכול להיות שאתה צריך לתבוע איזה עיתון שאומר שאתה ביוזמה חדשה להפרדת השכונות הפלסטיניות בירושלים, ואני מברך על זה, כי אני אומר שאם זה כך באמת, אז אתם מתחילים להיות באמת ציונים אמיתיים, כאלה שדואגים לרוב היהודי בירושלים, ואני יכול להרגיע גם את אייך. אני מחמיא לאלקין, למה אתה מפריע? אני אומר, נגיד גם במרץ הם שכחו מה זה להיות ציוני. קיש, מה לעשות? אתה עובר, אני לא נראה לי מהטיסות שלך, תתיישר. הרב אייכלר, אני לא חושב שאתה דיברת על הפרדת שכונות חרדיות מירושלים אלא פלסטיניות, וזה הדבר הנכון לעשות, כי בשופו של דבר לא כפר עקב ולא שועפאט, שהוא גם מחנה פליטים וגם שכונות אחרות, הם לא חלק מירושלים, ולכן אם אנחנו נמסור את השליטה בהם לגוף שהוא חיצוני לירושלים, זה רק נכון. אנחנו צריכים לדאוג להגירה חיובית של ישראלים לירושלים, לחזק את העיר הזאת, ובוודאי להיפרד מהשכונות, כמו שאתה בעצמך הגדרת אותם, או שהם מוגדרים פה לפחות בהצעה לסדר, השכונות הפלסטיניות בירושלים. אין לנו שום רצון להיות בהם, לבקר בהם, לחגוג בהם. אמר כבר מי שאמר, ידידי אמיר פרץ באחד הנאומים שלו, שכשאנחנו, הרב בן דהן, שוברים את הכוס מתחת לחופה ואומרים אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, אנחנו לא חושבים לא על שועפאט ולא על כפר עקב, לא על עיסאוויה ולא על שכונות אחרות, ולכן אני חושב שהיוזמה הזאת היא ברוכה. אנחנו כבר הרבה שנים מטיפים ליוזמה הזאת, ואני מקווה שמעבר למילים ולמס השפתיים שבדרך כלל הממשלה הזאת רגילה לה, אתם גם תבצעו את זה. ולפי החיוך שלך אלי, אני רואה שזה לא הולך לשם, אבל אני מאחל לכם לעשות פעם אחת משהו נכון בזמן הנכון, ובא לציון ולירושלים גואל בעזרת השם. תודה רבה.